יש דברים שעוטפים את המוזיקה, כמו הנושא הבא שלה, ונקדיש את הדקות הקרובות. קורס מוזיקה ממש ממש מיוחד, מפגשים בני שעתיים, שבהם אתם יכולים באמת לטייל בממלכת המוזיקה, להבין איך הכל התחיל, או מה סובב סביב עולם המוזיקה. אפשר להשתמש בכל כך הרבה ביטויים כדי לתאר את עולם המוזיקה, אבל מי שעשה את זה הכי טוב הוא דורון גיאת, שהוא גם מתופף, הוא מקים את בית הספר למוזיקה, והוא גם המרצה בקורס המיוחד הזה. שלום דורון, בוקר טוב. בוקר אור, צהריים טובים, אהלן. צהריים טובים, אנחנו אלעתים אצלנו זה עדיין בוקר, אין מה לעשות. חיים שלך דבש. תודה, גם שלך אגב, מוזיקלית גם שלך. אמרו לי שאתה גאון מוזיקלי, יש חיה כזאת? אדם לא אומר על עצמו. מעיד על עיסתו, אכן. זה שאמרו. אז אנחנו בעצם... יש חיה כזו, היו גאונים, אתה יודע, פרנק זאפה, צ'יקוריה. את האמת, כן. ג'ון קולטריין. בהחלט, צ'יקוריה לפני שנתיים, באילת, פסטיבל הג'אז, שנתיים זה היה? כן, כן, הוא בא הרבה, אוהב את ישראל מאוד, ברור. תגיד, למה צריך לעשות קורס שעושה סדר בהיסטוריה של המוזיקה? תסביר למי שלא מבין ומעריך ומוקיר את הצלילים ההם שבזכותם אנחנו חיים. על הכיפק. אני אתן הסבר מרוחב, אבל קצר, הכי קצר שאני יכול לתת. לך על זה. אוקיי. אז קודם כל, לדעתי רוב בני אדם בכלל לא מבינים שאנחנו בעולם חדש. המוזיקה של המאה, 120 שנים האחרונות, לא הייתה בחצי מיליארד שאנחנו על הכדור הזה. אוקיי? וזה בזכות כל מיני שינויים גם אחרים של ציביליזציה, של מדיה, של טכנולוגיה, של צריכת מוזיקה. אתה מבין שכאילו ב-1921 עוד הלכת בעולם שקט, לא היה מוזיקה בשום חנות, לא היה עוד רדיו, אוקיי? רק בשנות ה-40 נכנסו טלוויזיות, אז כל השינויים האלו קרבו מאוד מאוד את האוכלוסייה בעולם, אחת לתרבות של השנייה, ויצרו את המוזיקה החדשה. והמוזיקה החדשה היא קודם כל מלאת קצב. ומה קרה? אני מרצה על בעשרה שיעורים, 10 הרצאות רצופות על ההזנה למוזיקה, האבולוציה של המוזיקה המודרנית, ויש לי גם מופע טופים, שהוא נקרא הכי טוב שיש, שהוא בעצם קיצור תולדות האבולוציה הזו. ולמה זה קשור? כי סט טופים, מערכת טופים, אמנם טופים זה כלי הכי עתיק בעולם, אבל לא הייתה קיימת עד לפני 100 שנה. קראו לזה טראפ קיט בהתחלה, מלכודת, כי בעצם למה לקחו כלים סימפוניים וכל מיני כלים, והרכיבו את המערכת טופים. מה קורה אם אתה הולך לתזמורת סימפונית, כמה זמן אתה רואה את המתופף מגן, פעם בשעה הוא קם נותן איזה אחד על הצלצל, על איזה משולש, אז בעצם אנחנו באבולוציה של מוזיקה שיש בה ריתם, ויש בה עיבודים חדשים, היא מושתתת על מה שהיה. והדבר השני של למה צריך למד מישהו להזין, תראה, רוב המאזינים, שאפילו אנשים שאוהבים מוזיקה, זה נושא שחלקו הוא נקרא פסיכואקוסטיקה. כשאתה שומע משהו, אתה שומע את הטון הכי גבוה. אתה שומע את הדבר הפרונטלי. אתה כל שיר, מפיל קולינס לצ'יקוריה שהזכרנו, לפט מטיני, ללא משנה מה, לסטינק. אתה שומע את הדבר שהוא הכי בולט לך. ולא תמיד אתה רואה את התלת ממד. מה העיבוד? מה ההרמוניה? מה יש מאחורי זה? ופתאום כשאתה נחשף לזה, ואתה מקבל את היסודות, כאילו כל הבנייה מהמוזיקה הנאיבית של הדיקסילנד והבלוז והרגטיים עד להיום, דרך כל התקופות, פתאום שאתה נחשף לזה, אתה נחשף לעולם, ואתה פשוט מתפוצץ מהנאה. כי אפילו שאתה, הקורס הזה הוא לא להפוך בן אדם למוזיקאי, הוא להשאיר את הידע, או להכיר לו את עולם, את ההיסטוריה המוזיקלית שהיא כל כך... נרחבת, כל כך מיוחדת. מדהימה, אגב, לגמרי, מדהימה. לגמרי. בוא, ברשותך, כי אתה יודע, זה לא, זה יש רעיון כזה קצר. בוא ננסה הסברתי את זה יחסית. לא, הסברת את זה, דורון, אני לא מתלונן לרגע. בוא אבל נפתן, ננסה לפתות קצת את המאזינים, לפחות האלטים שכן התלהבו וכן ירצו לקחת חלק בקורס. בוא תן לנו קצת אנקדוטות או דברים שלא ידענו שאתה יודע. וכדאי שידעו המאזינים על עולם המוזיקה, או על ההיסטוריה של המוזיקה. שמע, אם אני אקח את ההיסטוריה האחרונה, למשל, שים לב, היום אתה לא בתקופת הרוק. ברור. תקופת הרוק הייתה לה סיבה. היה מחאה, זה היה 20 שנה אחרי מלחמת העולם השנייה הבאה, מלחמת וייטנאם, מיליונים נהרגו, אנשים, היה להם מחאה, הסמים התחילו, זה יצר מוזיקה לגמרי. לחלוטין אחרת, כל הרוק אנד רול והפרוגרסיב והביטלס בשיתוף עם הסמים וכל מה שקרה אז לגמרי שינה את הכל.
כך את זה שב-81-82 התחיל רק ה-MTV, והתחלנו לקבל שיר שאנחנו חייבים לקבל אותו בקריחה של קליפ. אוקיי? מה עושים מוזיקאים שמנגנים? בדרך כלל עוצמים עיניים רוב הזמן. כי אתה עוצם, אתה סוגר חוש אחד, אתה מרחיב את החוש האחר. אז מבחינתנו, זה שרואים מוזיקה עכשיו, יכול גם להזליק. כי אתה מרחיב עוד חוש, ואתה לא לגמרי בחוש הזה. פעם היית יותר מקשיב. יש עוד דברים שקשורים באינסטנט, הכל נורא מהיר, ולצערנו אנחנו רואים למשל פחות סולואים היום בשירים. כך שירי פופ, כך שירים של נטע ברזילאי. אין סולואים באמצע, אין אינסטרומנטס, אין כלים. מאוד מאוד מעודק. אתה יודע, יאמרו את זה אנשים שרק מוזיקאים, רק מי שמנגן על כלי נגינה יכול לרצות יותר סולו, יותר דגש על כלי הנגינה, אבל אני מסכים איתך לגמרי. כל מה שאמרת זה נכון. הצלחת לגרות אותנו במידה ואנחנו רוצים להירשם לקורס המיוחד הזה. איך אנחנו עושים זאת? אז זהו, אז קודם כל הקורס הזה מתנהל בעיקר בבית ספר המוזיקה שלי בתל אביב, בדיזינגוף, אבל יש גם גופים שמזמינים אותו, הם דואגים לקהל, ואז אני יכול לעשות אותו גם בערים אחרות, ויש גם את המופע הטופים, שנקרא הכי טוב שיש, שזה אני רץ איתו בכל הארץ, דרך חברות של הרצאות, וגם באופן עצמאי, מופע מהפנט לדעתי, אבל... שאלת אותי גאון, שאני שומר על צניות. כן, פתחנו וסגרנו. דורון גיאת, מתופף, מקים בית הספר למוזיקה. תודה ענקית על השיחה הזאת. שיהיה לך אחלה שומר ספר. תודה לכם, שיהיה רק טוב, שבת שלום. שבת שלום. הפסקת פרסומות קצרה, בזמן שאתם תשמעו את הפרסומות. אני שתה לי יין בחוץ, מחוץ לאולפן. מיד חוזרים, יישארו איתנו. כל היום אדום, אילה.